כן? ההיסטוריה של מוסקבה מתחילה במאה ה-12 בלבד, זאת אומרת, זה לא עיר ממש עתיקה. כתוב בדברי הימים ככה, בוא אליי אחי, לסעודה חגיגית למוסקבה. כותב ככה יורי הרוחיאן, יורי דולגורוקי, כן? זה הכינוי, אתם יודעים שלא היו שמות משפחה במאה ה-12, כן? היו כינויים. שמות משפחה זה הרבה יותר מאוחר, רק במאה ה-17 התחילו. ואז למה הוא קיבל כזה כינוי, כן? זאת אומרת, מה זה דולגורוקי, מה זה הרוחיאן? זה לא בגלל שהיו לו ידיים ארוכות כמובן, אבל בגלל זה שהוא מתחיל תהליך שאחר כך יקראו אותו היסטוריונים איסוף האדמות. מה זאת אומרת? רוסיה באותם שנים הייתה מלוכה לא אחידה. זאת אומרת, הייתה מורכבת מנסיכויות קטנות, שלפעמים היו חברות, אבל לפעמים לא. כן, זאת אומרת שהיו מלחמות אחים, כל מיני בעיות, אבל בעיה הכי הכי קשה, שבגלל זה שהיא לא הייתה אחידה ולא היה צבא אחיד ולא היה כלכלה אחידה, אז זה הייתה מלוכה חלשה מאוד, כן? וזה אפשר למונגולים, מונגולים, צ'נגיס חאן כאלו, לגבוש אותה ולהחזיק אותה בתלות יותר מ-250 שנה, שכמובן מאוד בלם התפתחות של כל המלוכה. ואז חל מיולי ארוך יד, לאט לאט אנשים התחילו להבין שבשביל להילחם עם האויב המשותף צריך להתאחד. ואז מה שהוא התחיל לעשות, לצרף למוסקבה את הנסיכויות האחרות. מוסקבה הייתה אחת הנסיכויות, כן? התהליך הזה מסתיים רק בסוף של מאה ה-15. לקראת סוף של מאה ה-15 אפשר לומר שמוסקבה כבר הייתה מלוכה מאוחדת, כן? ודווקא בסוף של מאה ה-15 מוסקבה נבחרה להיות עיר הבירה של רוסיה, רק בסוף של מאה ה-15. עכשיו שימו לב, אנחנו מגיעים פה לכיכר בשם קומסומול. קומסומול, זוכרים את מה זה? כן, תנועה, כן, של זה. ויש לנו פה שלוש תחנות רכבת מרכזיות בשני צדדים. תחנת רכבת, בצד ימין שלכם, כן, שזה ירוסלבל, שנבנה בסגנון מודרן, ארטנובו, והתחנה מפורסמת שהרכבות יוצאות לסנט פטרסבורג, תחנת לנינגרד. אתם הגעתם מפה בעצם, כן? אתם הגעתם אתמול מפה. שימו לב איך היא נראית, כי אנחנו עוד מעט נבקר בקרמלין, אתם תראו שם מבנה של הארמון, ואתם תוכלו להכיר את הסגנון, מבנה שבנה אותם אותו אדריכל קונסטנטין דון באמצע של מאה ה-19. וממול תחנה גם יפה, תחנת קזיין, שהרכבות יוצאות לכיוון קזיין. רק שנייה. מוסקבה קיבלה מעמד של עיר הבירה רק בסוף של מאה ה-15. דווקא בגלל האירוע החשוב הזה, בקרמלין מתחילים את הבנייה המפורסמת. זאת אומרת שהקרמלין שאנחנו נראה היום נראה ככה מסוף של מאה ה-15. מפני שכאשר מוסקבה קיבלה את המעמד הגבוה, השליט, כן, שאז היה בשלטון, החליט להקים את הקרמלין מחדש כדי שזה כבר יהיה עיר הבירה אמיתית, כן? מה היה החומר שבנו ממנו ברוסיה? מאיזה חומר בנו? מעץ, כן? בדרך כלל בנו מעץ, מפני שעץ זה היה קודם כל שפע, כן? יש הרבה יערות, ולכן התרבות הייתה, כן? שצריך לגור בבית מעץ. אבל מה החסרונות של העץ? הוא נשרף כל הזמן, כן? ולכן בעצם אין לנו להראות לכם את הבניינים יותר עתיקים מ-118. בפנישת 118 רוב המבנים, רוב הכנסיות נבנו מעץ ואין אותם, כן? אבל כאשר מוסקבה קיבלה מעמד של הבירה, אז השליט הזה הבין שכדי שזה יהיה לתמיד צריך לבנות את זה מאבן, כן? שיהיה יותר בטוח. ואז ב-1918
מתחילים לבנות מאבן, ואת זה אנחנו עוד מעט נראה. עכשיו שימו לב, אנחנו יוצאים עכשיו לכביש, אנחנו חוצים אותו בעצם, שאנחנו ניסע הרבה פעמים, שהוא נקרא טבעת הגנים. טבעת הגנים, למרות זאת שיש פה בקושי כמה עצים, כן? אז לכן אנשים שואלים למה יש שם כזה מוזר. וההסבר הוא כזה, שפעם מוסקבה הייתה מוקפת בארבע חומות המבצר. אנחנו עכשיו דיברנו רק על הקומה הראשונה, שזה חומות של הקרמלין, כן? אבל לקראת 115 כבר היו ארבע חומות המבצר. וכאשר כבר לא היה בהם צורך גם, כן? והתחילו לאט לאט להוריד אותם. וכאשר הורידו את החומה האחרונה, וזה היה בסוף של 118, אז נהיה מקום ריק, כן? זאת אומרת, ריק הזה לא יפה. ואז כל אחד מהבעל הביתים, שהיה לו שם בית, התבקש על ידי עיריית העיר לנטוע עץ אחד, כן? ליד הבית שלו, שני עצים. וככה מסביב למוסקבה, אז, כן? ממש צמח גן של עצים. את המקום, כי עכשיו הורידו, היה פה כל החלק הזה הרבה הרבה שנים, היה סגור בפגמים, כי עשו פה שיפוצים משהו בפנים. כל הזמן דיברו, מתי כבר יסיימו, כן? ממש הייתי פה של שוב. אז אני רואה, פתאום אני פותחת עיניים, לא הבנתי מה קרה, אז הורידו את הפגומים האלו. סוף סוף. טוב, אנחנו בינתיים הגענו לרחובות המרכזיים. רואים? אפילו עכשיו שמים את האספלט שם. זה ממש ממש, אני חושבת שאתמול הם הורידו את זה והיום שמו בלילה, בדיוק. רק שיתנו לנו לפנות פה.